ישבנו שלושה אנשים בבית קפה, בקפה הרלי, יהודה הלוי, פינת קרליבך, ואני בכיתי על זה שהעיתונות מוצפת, כל התקשורת כבושה על ידי הכיבוש, ואין לנו אפשרות להגיב בתקשורת המונים. אז היה שמעון צבר, שהוא היה קרוב מאוד למצפן, לולא הפורמליות, הייתי אומר, היה חבר מצפן, והיה דוד ארנפלד, יהלומן, שהיה אוהד של מצפן וגם עזר לו פעם בכספים. וכשאנחנו יושבים ובוכים על החוסר אונים שלנו, אז ארנפלד אומר, תכתבו לנו, אני מממן. אז ישבנו, אני חושב שזה לא לקח יותר מ-10 דקות, מקסימום רבע שעה, וכתבנו דברים אלמנטריים. כתבנו, הכיבוש מעורר התנגדות, ההתנגדות מגבירה את הדיכוי, הדיכוי מגביר את ההתנגדות, ומשהו כמו התוצאה הבלתי נמנעת, זה שאנחנו נהפוך להורגים ונהרגים. וישבנו, לא קמנו מהשולחן, ראינו כי טוב, הלכנו לעיתון הארץ, ואמרנו, ניתן יום להחתים כמה אנשים, לא נעשה החתמה המונית, כי לא לאבד את אף יום. והחתמנו, חברים, אוהדים, חברים של מצפן, אוהדים של מצפן, וזה התפרסם. לפני כמה שנים רק מראה לי את זה, אני נדהם. אני גם שכחתי את זה, וגם ראיתי, כשהוא גילה לי את זה מחדש, ראיתי איזה תוקף זה קיבל במשך השנים. והיה לי רק דבר אחד להשוות מהפרסומים של אותם ימים. מה עשו? 12? כמה זה היו? 12 איש, אני חושב. 12 אנשים אלמונים, פרסמו את האמת שלהם בסמוך לפרסום של המנשר של ארץ ישראל השלמה, שהיו שם אלתרמן וראשי התנועות הקיבוציות וסופרים ומשוררים, כולם כוכבים של היישוב היהודי. מה נשאר מהדברים שלהם ומה נשאר מהדברים שלנו? אתה יכול להשוות ולבדוק.